יש לנו בעיה שאנחנו סובלים ממנה מאות שנים. היא מחסור של בנות. עכשיו, במחסור של בנות אנחנו לוקחים מבחוץ. לקחנו כ-30 בחורות יהודיות במשך 70 שנה שעברו. לקחנו 2 מוסלמיות מטורקיה. לקחנו 4-5 נוצריות מרש"א או מאוקראינה. חסר לנו בנות, אז אנחנו חייבים לחפש, הצעירים שלנו חייבים לגמור. אבל במקביל, יש לנו כ10-12 בחורים או אפילו בחורות שיעזבו את הדת. למשל, המפורסמת ביותר, צופי צדקה. היא יהודייה. תלך לעזאזל, צופי. היא לא טובה. עזבה את הדת והולכת דרכים לא טובים. אני השומרוני הראשון מהר גריזים, משפחת כהן הראשון שהתחתנתי מחו"ל. ואבא שלך הסכים לזה? אם לא היה מסכים, איך אני מתחתן? היה לי, אני אומר לך אמת, יש לה ארוסה, הייתה מהשומרונית, בת דודה שלי, אחותה מישהו עזבה את הדת. ברגע שאחותה עזבה את הדת, אני עזבתי אותה, אמרתי לא רוצה. אנחנו כמצלים, ניקח ולא ניתן. מה, בנות? וואלה, אחותי, אם הייתה אומרת לי ככה, אני אוהבת אחד יהודי או אחד מוסלמי או אחד נוצרי, בגללו אני רוצה לעזוב את הדת. אומר לה, בסדר, מחר, תלכי מחר. אבל מתי היא יושנת בלילה? נגמר החיים. כמו כבש. כמו איך שוחטים את הכבש? לא, אני חותך את הראש שלה, והולך למשטרה מנאמן הראש. אני הרגתי את זה. חס וחלילה, אם יהיה ככה. מי יעזוב את הדת, הדת תעזוב אותו. אבל ההורים לא עזבו את הדת. כנראה כך. הם מקבלים הבנות שלהם בבית. סימן שהם רוצים. בשבילי הוא אשם בגלל שהוא לא למד הבנות שלו על הדת טוב. נתן להם להיות חופשיות יותר מדי. אבל בשבילי הוא מת. בשביל מה יגידו? ברוך צדקה. בשבילי מת.